דניאלה וייט, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומך? ברוך השם. היית בהפגנת הימין אתמול? לא, ממשיכים לפעול למען יישוב ארץ ישראל, כן. למה לא? לא הייתי בהפגנה. כי מה? אני חושבת שעכשיו הדברים מאוד התחדדו, איזה דברים. הערכים שלשמם אנחנו, שלשמם ובשמם אנחנו חיים בארץ הזאת. מה זאת אומרת? אני מסבירה. המצב שנוצר עכשיו הציף והמחיש מהם הקשיים, מהם הפגמים בממשלה הנוכחית. כאשר דורשים להציב אלטרנטיבה, כאשר רוצים שינוי, צריכים לדעת מה האלטרנטיבה אומרת. אני הקשבתי לדברים אתמול, בצלאל סמוטריץ' דיבר על ארץ ישראל, התיישבות בכל מרחבי ארץ ישראל, דיבר על הנגב, יהודה ושומרון. אני חושבת שצריך לתת דגש לערכים שבשבילם הוקמה מדינת, שעל בסיסם הוקמה מדינת ישראל. זאת מדינה יהודית, ההתיישבות חייבת להיות בכל ארץ ישראל, ואני רוצה לשמוע את הדברים האלה מהמנהיגים של האלטרנטיבה, ולא שמעתי. נו, אז למה לא באת להפגין? הרגע הסברתי, אבל אני אסביר פעם נוספת. לא, אני שואל, אל תסבירי לי פעם נוספת להסביר, אני שואל איפה היה אתמול. אני לא מכירה לך, שרון. רגע, אני אדניאל, רק תרשי לי רגע להשלים, אני מנסה להבין, את מרוצה מהממשלה הזאת עד לרגע הזה? אני נגד ממשלה, כל ממשלה שמסתמכת על ערבים, בין אם זה ערבים בתוך הממשלה, בין זה הסתמכות על הצבעה של הערבים מבחוץ. לכן אני מתנגדת לממשלה הזאת ולכל ממשלה שתסתמך על ערבים. אבל אני רוצה לשמוע אמירה ברורה. גם לא. אני מתכוונת מהמנהיגים. אני אגב יש לי בעיה עם מוטיבים של תמיכה בטרור וסיוע ל... סיוע לטרור דרך עמותות כאלה ואחרות וכולי. אז אני שוב פעם, לא, אני לא ברמת הערבים יהודים, אני לא מפריד את העולם בצורה כזאת. אבל אני כן. ובסדר, זכותך, אז אני, נכון, אבל אני לא מצליח להבין עד לרגע הזה, כן, אני שם לב, אני לא מצליח להבין עד הרגע הזה, איפה היו אתמול אנשי ההתיישבות באותה הפגנת ימין, האם אנשי התיישבות מנגיד אזור יוש, אני מדבר כאן קצת בהכללה, כן, אבל שתמיד עמדו כתף אל כתף עם המחנה הלאומי, האם הם נותנים יד לפירוק המחנה הלאומי באופן כזה שכרגע אומרים אוקיי, סבבה, בשביל שלטון של בנט אנחנו מוכנים ככה לאכול את כל הצפרדעים בדרך? יש עכשיו דרישה להחלפת הממשלה, להפלת בנט והחזרת הליכוד לשלטון. זו הנקודה עכשיו. הפוליטית העיקרית. כאשר מדברים... לא, הנקודה החזרת... עכשיו היא מה עושה הממשלה הזאת ולאן היא לוקחת אותנו. זאת הנקודה. מה היא עושה לא, להתיישבות? לא, לא. למה לא בונים, למה לא מחזירים את אביתר? למה על כל יחידת דיור צריך מלחמת עולם, ולמה למרות שהם מתחייבים לאמריקנים לכל מיני התחייבויות, על כל בנייה או כוונה לבנות, פתאום יש זעקה גדולה, ומה מצב הביטחון הלאומי שלנו? יש הרבה שאלות. כן, אלה הדגשים שאתה נותן, אני רוצה לומר איך אני רואה את הדברים. לא, רגע, אבל את יכולה להוציא עוד עשרות אלפים, אני מכיר אותך משנים עברו, אני שואל איפה, למה ההתיישבות לא יוצאת גם למחאה? אני אומר, יש לך את הכוח להוציא גם אלפים. כאשר אני עונה לך, כאשר אני מפגינה, אני רוצה לדעת, בשביל אלטרנטיבה לבנט, שעכשיו הוא ראש הממשלה, אני רוצה לדעת מה הממשלה האלטרנטיבית מציעה אידיאולוגית, והדברים עכשיו מטושטשים. טוב, זאת התחכמות, אבל בעיניי זאת התחכמות. מה זה? אני רוצה לדעת מה האלטרנטיבה. לא, אבל אני מנהל איתך שיח. כרגע המצב לא טוב. אתה לא מנהל איתי שיח, אתה מנסה לנהל עליי מערכה. לא, חלילה, אני מנסה להבין את הרציונל. אז תן לי לענות תשובה מלאה. נו, קדימה, אבל תני לי לשאול גם שאלות מלאות, דניאלה. עונים חסרות. בבקשה, דניאלה וייס, בבקשה. בבקשה. כאשר מפגינים להוריד את הממשלה הקיימת ולהעלות ממשלה אחרת,
אני רוצה לדעת מה הממשלה המוצעת מציעה. אני רוצה לדעת בפירוש תוכנית התיישבות מסיבית על כל מרחבי יהודה ושומרון והנגב ויהוד הגליל ממש. אני רוצה לשמוע את הדברים האלה. בשום פנים באופן לא לשתף ערבים בניהול המדינה ולא לשחק מחבואים בנושא הזה כמו שעושה אותך הממשלה המוצעת. לא לשחק יותר במחבואים, לדבר ברור. ולא ניהלתי מסע ומתן שנתיים עם מנסור אבס, אבל לא ממש שיתפתי אותו. אני רוצה לשמוע דברים ברורים. טוב, בוא נצרף. אחר אני לא שומע דברים ברורים, אינני אוקיי. יכולה. טוב, זו הייתה תשובה מלאה. אני רק עוד פעם, תני לי רגע לצרף את הרב אהרון אגלטל ברשותך. שלום, בוקר טוב לך. בוקר טוב. שומע את הדברים ומה עובר לך בראש? עובר לי בראש, אני נמצא במקום אחר, הדיון שלי הוא דיון מעמקים. אני לא חושב שאפשר לדבר רק פוליטיקה, אני חושב שהפוליטיקה היא נגזרת של זהות. אני הגעתי אתמול להפגנה, לא כדי לעשות טובה למישהו, ולא כדי שהם יראו איתי להפגנות שלי. באתי לשם כדי להשקלים את חלקי הזהות בפאזל היהודי. אנחנו מנותקים מהציבור המסורתי, אנחנו לא יודעים להסתכל להם בעיניים, אנחנו לא סופרים אותם, הם מרגישים את זה. אמרו לי שם אנשים, תראה, סתכלו לי בעיניים, עם דמעות בעיניים, בא שם מישהו מעילת. אומר לי, איפה אתם? למה אתם לא נמצאים פה? למה אתם לא איתנו? תשמע, אני לא יודע מה לענות לך, אני לא יודע להסביר את התשובה הזאת. בסופו של דבר, ארץ ישראל זה לא החלטה פוליטית. זו החלטה שנובעת מעומק הזהות שלנו כיהודים שמבקשים לחיות בארץ הזאת. והתפקיד שלי, אני מדבר על עצמי כרגע, אני לא מדבר על דניאנה, הזכויות שלה גדולות מאוד, אני פשוט לא בוויכוח, אתה אומר על עצמי, אני חושב שהתפקיד שלנו פשוט לחבר את כל חלקי הפאזל מחדש. ההזדמנות שבנט יצר בפנינו, היא להעמיד את סוגיית המסורתיות בליבה, בלב סדר היום הישראלי, מה שלא היה מעולם. אנחנו כל הזמן ניהלנו דיונים עם אויבים דמיוניים כמו עמוס עוז, א' בית יהושע וכל מיני אנשים כאלה שידעו לייצר ספרים ויצרו עניין בסימפוזיונים, יותר קל לדבר איתם. אבל עם יהודים שחיים והלב שלהם דופק, הלב שלהם דופק את הדופק היהודי, גם אם הם לא בדיוק כמוני או מאוד שונים ממני, לא ניהלנו דיון. אני אומר לך, אני מדבר איתך כבעל תשובה. אני חי בערים של חברון כבר 35 שנה. אני נמצא בבועה. כולנו בבועות, כל אחד בבועה שלו. אני חושב שצריכים לצאת מהבועות, להתחיל להיפגש. אני אתמול בערב חזרתי ברגשה של רוממות רוח. נפגשתי עם אחים שלא הכרתי. ושמחתי מאוד להכיר אותם. זה מאוד, אני מוכרח לומר אחר כך, שמחתי שזה לא היה צבוע בכיפות סרוגות. למרות כל השאלות. שם היה עם ישראל, ואני שמח להיות חלק ממנו. אומרת דניאלה, אני רוצה לדעת מה האלטרנטיבה. אני אומר בסוגריים, כולנו ראינו, אגב, זה לא היה מושלם, בביטחון הפנים יש עוד הרבה מאוד עבודה, ועבודה שלא נעשתה בעבר, וללא ספק צריך לדבר ברור ולהיות חד משמעיים בכל מה שקשור כאן להמשך בניית הארץ ולאן הולך הפרויקט הלאומי הזה. אבל אני חושב שהחלופה הנוכחית היא הרבה יותר גרועה בלשון המתה ממה שהיה קודם, גם אם מה שהיה קודם לא מושלם. אז עכשיו לבוא ולטעון, קודם כל אני רוצה לדעת מה מבטיחים לי הלאה, ורק אז אני אגיד שמה שיש עכשיו זה לא מספיק טוב. אבל בוא תראה, כולנו אנשים מבוגרים, גם במערכות הגדולות, כך גם בצבא, בסופו של דבר יכולים להיות לך טנקים ומטוסים וכל מה שאתה לא רוצה. אם הרוח לא ברורה, לא חדה, הזהות לא ברורה, בקצה יושב חייל ונרדם בשמירה. אנחנו, התפקיד שלנו להעצים את הרוח. אם אנחנו רוצים להתיישב בכל מרחבי ארץ ישראל וכולנו רוצים את זה, אנחנו צריכים לחזק את הרוח. וחיזוק הרוח עובר דרך החיזור שדיברתי עליו קודם. 100%. מסכים איתך לגמרי. דניאל, המשפט סיום שלך, ולמה הרגשת קודם שאני תוקף? רק ניסיתי לברר איתך. את יודעת כמה כבוד יש לי לפועלך? מה שאני מצפה ממשלה שתחליף את בנט זה ביטול ההכרזה של שתי מדינות, תוכנית התיישבות על כל מרחבי ארץ ישראל, סדר יום לאומי ציוני יהודי חד משמעי. 100%. אין בינינו ויכוח. כל מה שדיברת כרגע אלה ערכים שאני מזדהה איתם לגמרי. ושהדברים יאמרו ולא במחקר
מחבואים. אני חייב להגיד לכם ככה לגמרי, הרב אגלטל ודניאלה וייס, אנחנו חייבים לסיים תכף, אני רק אגיד לכם ככה, קודם כל תודה שדיברתם איתנו, זה היה מאוד מעניין הבוקר, ובית, אני חושב שנגמרו הימים שאפשר יהיה לזייף ימין, או למכור כל מיני סיפורים לציבור, בכל מה שקשור, להתיישבות, למשפט, לחוק וסדר, לביטחון פנים, אין כבר, אנשים יבדקו כמו שבודקים יעלום ככה עם כל הסקרנות וההתעמקות וכו' כדי להבין מה הוא באמת שווה. התקופה שפוליטיקאים כאן יכולים למכור משהו לציבור ולא לעמוד מאחור, ופי דעתי הגענו לשיא השפל וזה נגמר.